היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדורי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדרורי. חג לו שמח וזהו פורח היום יום לדרורי. עכשיו בוא נעשה לו אין חגיגה. ממי את עושה לעצמך חנק ואין אין חגיגה חגיגה. אמא תשירי טוב ומה איתך? ואני לא. אז מה את רוצה? את רוצה לאחל לדרורי מזל טוב? תאכלי לדרורי מזל טוב. תגידי לו מזל טוב דרורי. ממי תאכלי מזל טוב לדרורי. מזל טוב דרורי. את רוצה? לא, זה יש לי עליי. אז מה, מי יהיה עם הכתר? את תהיה של דורה ואני דורה. אז אני עם הכתר? כן, כי את תהיה של דורה. ואת דורה? כן. יאללה, בואי נשיר שיר לפורים. וזה בבוס? אוקיי, בואי עכשיו נשיר שיר לפורים. לא. בואי נגיד לדרור באנגלית מזל טוב. לא, בואי נשיר לו תאו באנגלית. כן, יראה. יאללה. תאו. למצלמה, יאללה. תאו. Swimming in the water, swimming in the water. Ici, saper. Where is he Hey, where is he going? Where is he going? He is going to sleep. He is going to sleep. עכשיו בעברית. תאו, שוחה במים. שוחה במים, ואחר כך אני שיר בעיה לי. טוב.